בחירת תפילין נכונה מורכבת משלושה דברים עיקריים. מבחירת אדם נאמן מומחה וירא שמיים, מבחירת בתים ומבחירת פרשיות. למה צריכים אדם ירא שמיים? כיוון שהשולחן ערוך פוסק שתפילין ניקחות מן המומחה וירא שמיים. ויש דברים שלעולם לא נדע בעשיית התפילין אם אדם לא עשה אותם כראוי וביראת שמיים. בחירת הבתים. בבתים יש לנו שתי סוגים של בתים. בתים בהמה דקה שלרוב רמת הכשרות שלהם היא כשרה רגילה. ויש לנו בתים בהמה גסה שרמת הכשרות שלהם מהודרת. גם בבתים בהמה גסה יש לנו הבדלים. מקום שיש בו המלצות של רבנים גדולי ישראל, מקום שיש לו תו תקן, מקום שיש לו ניסיון של שנים ארוכות, יעשו את ההבדל בבתים והבתים יהיו יותר מהודרים וטובים. ובחירת הפרשיות המורכבת משלושה שלבים. בחירת סופר נאמן וירא שמיים, כתיבה יפה ומהודרת, דיני האות וצורת האות בצורה שהיא לכתחילה. אבי הרב ישי בעבד לפני כ-45 שנה הקים פה את המפעל תפילין בטל. אני דור שני לייצור תפילין מהודרות. אני מזמין אתכם לבוא ולהתייעץ איתי. השאירו פרטיכם פה למטה וביחד איתכם נבחר תפילין מהודרות.